שלום רב, אנחנו מתחילים בזה סדרה חדשה של שיעורים שהעיסוק שלה יהיה סביב זוגיות, אבל המקורות שמהם היא תלקח זה לא מכל מיני ספרי הדרכה פופולריים או פופולריים למחצה ומדעיים או מדעיים למחצה שליש או רביע, אלא מספר הספרים של ההדרכות שנלקח ישירות מבורא עולם, ניתן לנו יותר נכון ישירות מבורא עולם, והוא ספר הספרים, התנ"ך, או בעיקר התורה. כידוע, היהדות רוצה, בניגוד לדתות אחרות, שהדת שלה לא תהיה נסתרת, לא תהיה סודית. ובגלל שאנחנו משתדלים כמה שיותר להמעיט את המסתורין, דווקא לפעמים חושפים לאנשים דברים שהם לא היו מודעים להם קודם, אבל הכל נמצא בתורה. והתורה רוצה שכולם יהיו מודעים לעצות שלה, להדרכה שלה. ולכן, ישנו סדר שהיהודים קוראים לה פרשת השבוע. סדר פרשיות השבוע בעצם נותן לנו הצצה שבועית על חלק מסוים מהתורה, שבחלק הזה ישנם סיפורים, הדרכות, הוראות, מצוות, והמון המון מוסרי השכל לחיים יותר טובים. פשוט לחיים יותר טובים. ובסדרה שיעורים הללו אנחנו נתמקד בעיקר בנושא הזה שעוסק סביב הנושא של זוגיות. למה דווקא זוגיות? אז אני אספר לכם שבמשך שנים נמנעתי מההרצאות בנושא, כי ברוך השם יש מספיק מרצים. אבל באו אולי כמה סטודנטים וסטודנטיות וביקשו להתמקד בנושא הזה. שאלתי למה, יש מספיק. אמרו לי, אתה לא יודע איך ישנו הבדל בין יהודי לגוי בבחירת עסק? גוי מגיע לרחוב הראשי בעיר הבירה, בודק כל החנויות, מה יש הכי הרבה, מה יש הכי קצת, מוצא את החור, את הנישה היחידה שבתחום הזה לא פתחו עדיין חנות ופותח חנות מהסוג הזה. יהודי עושה את אותו דבר, נוסע לעיר הבירה, מגיע לרחוב הראשי, מסתכל על כל החנויות, בודק מה יש הכי הרבה, ואת זה הוא פותח עוד חנות. כלומר, אם יש זה הרבה, כנראה שיש ביקוש, והציבור היום בעיקר זקוק להדרכות בתחום המאוד מעניין ומסויג הזה. עכשיו, אני מעצמי לא יודע להדריך, מה אני יודע? אני יודע שיש תורה, והתורה מדריכה. וגם את התורה אפשר ללמוד בפשטות, אבל איך אפשר ללמוד בלי המתיקות של חכמי ישראל? כל כך הרבה ספרים נפלאים יש לנו על התורה, על הפרשיות, ספרי מוסר, ספרי דרכה, ספרי פנימיות, ספרי חסידות, ספרי קבלה, שנותנים כל כך הרבה אור על הפרשייה השבועית, ובכלל כללית על התורה. אנחנו בסדרה הזאת, סדרת השיעורים האלה, נתקדם לפי פרשיות השבוע, ונוציא בכל שבוע את הלקח הרלוונטי לנו להקמת בית נאמן בישראל, לתחזק את שלום הבית, ולהקים בעצם זוגיות יותר אמינה, יותר נאמנה, כל אחד לקראת הקמת בית נאמן בישראל, בית שעם ישראל קיים עליו, שהרי עם ישראל קיים על הבית היהודי. הרחבנו בזה רבות בנושא הפסח, בנושא הבית היהודי בפסח. הבית היהודי הוא בעצם הסוד האמונה היהודית. האמונה היהודית מבוססת על הבית היהודי. אצלנו זה לא סתם זוגיות, זה לא סתם חיים ביחד בשביל סוג של הנאה מסוימת או תאווה מסוימת. זהו קיום העם היהודי, לא רק קיום העם היהודי, קיום האמונה. אצלנו הפילוסופיה משתמרת בתוך המבנה של העם היהודי, בתור הבסיס היהודי. יש מה שאני קצת מוציא דברים גדולים מדי? ממש לא. תראו את השיעורים על פסח ועל הבית היהודי שמשמר את הפילוסופיה היהודית, את ההוכחת ההוכחות של המסורת היהודית בליל הסדר, במשפחתיות, בלי משפחתיות, שום דבר לא קיים. אבל עכשיו אנחנו מדברים על פילוסופיה יהודית, אלא דווקא על הדרכה זוגית. נתחיל. אנחנו מתחילים עכשיו את הסבב. הסבב בעצם מתחיל בפרשת בראשית. ומטבע הדברים, בראשית זה המקום הטוב להתחיל נושא כזה, כי לכאורה ציווי להתחתן ביהדות הוא לא בשביל הנאה דתית, ככה זה נתפס, אלא בגלל הצורך, כי בכל של המצווה שמופיעה בפרשה, מצוות פרו ורבו. ובכן, זה אינו כך. ביהדות, אנחנו נדבר על זה גם בשבועות הקרובים, הזוגיות כזוג זו ישלמות. נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא, בפרשת נוח. נוח מעלה לתיבה, זוג-זוג, זוג של בעלי חיים. זוג זהו סוג של שלמות. זכר ונקבה, העולם בתבניתו נברא כזכר ונקבה. דווקא תורת המיסטיקה היהודית, הקבלה, מדברת רבות על זה שכל העולם בנוי בצורה של נותן ומקבל, זכר ונקבה. היהדות מאמינה שזוגיות זו שלמות, גם בלי הצורך הטכני-פרקטי להקים משפחה. אבל לא זה הנושא שלנו היום. נדבר דווקא היום על פסוק אחר, יותר נסתר בפרשה. כשבורא עולם בורא את האדם ואת חווה אשתו ומחתן אותם, מופיע במדרשים, מומלץ לפתוח את הספר שנקרא מדרש, מדרש רבה, זה המדרש יותר מפורסם. איך בורא עולם ממש ערך להם חתונה. הוא היה השושבין, כך כתוב, זאת אומרת, הוא היה השדכן. היה ממש שדכן, לאדם וחווה, למרות שלא היו עוד אנשים בעולם. השדכן היה בורא עולם. הוא העמיד חופה, הוא היה רב המסדר קידושין, והוא קידש אותם. היה להם חופה. ובחופה הזאת, אומר להם בורא עולם ציווי כזה, על כן,
יעזוב איש את אביו ואימו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. שימו לב שמדובר פה על איש שיש לו ציווי לעזוב את אביו ואימו. אצל אדם הראשון אפילו עוד לא היה אבא ואימא. איזה ציווי? איזה ציווי? למי זה מתאים בעצם הציווי הזה? הרי לאדם הראשון ולחווה לא היו אבא ואימא. על כורחנו שהציווי הזה נאמר לנו לדורות. גם כשיהיה אבא ואימא, ואנחנו יודעים שאחד מעשרת הדיברות זה כבד את אביך ואת אמך, נותנת לנו התורה הדרכה ראשונה בזוגיות. תשאירו את החיים הקודמים בחוץ. אבא ואימא זה חשוב, אבל עד גבול מסוים. גם שמירת שבת זה מאוד חשוב, אבל פיקוח נפש דוחה שבת. זוגיות דוחה כיבוד הורים. לגבי נשים זה ממש נפסק להלכה, כלומר גם לגבי גברים, אבל נשים, הביטוי הוא שאישה פטורה מכיבוד הורים ככבוד בעלה קודם. עד כדי שהיא פטורה מכיבוד הורים. פטורה, אבא אומר לה מה לעשות, לא חייבת לעשות את זה. יכול להיות שהיא מקיימת מצווה, היא גם עושה את זה בנוסף. מתי? אחרי החתונה כמובן. אבל יש אצלה פטור מכיבוד הורים. על הגבר נאמר בפירוש בפרשתנו, פרשת בראשית. על כן יעזוב איש את אביו ואימו ודבק באשתו. הוא מחויב לדבוק באשתו. אומרים לו, אדוני, אנחנו יודעים שאתה קשור לאבא וקשור לאימא. ולפעמים אדם דווקא כשמתחזק בשמירת מצוות, אז הוא עוד יותר מרגיש צורך לכבד הורים, וזה נפלא וזה טוב, לעולם לא על חשבון האישה. אשתך קודמת, בת הזוג קודמת. למה? פסוק בתורה. אנחנו נגלה במשך הפרשות דבר מדהים. התורה מתירה לעשות דבר מדהים כדי לשמור על שלום בית. בפרשת סוטה אנחנו לומדים שהתורה מתירה לשים בקלף, לכתוב על קלף, את שם השם המפורש, לשים את זה במים בתוך המשכן, המים מוחקים את שם המפורש, דבר חטא חמור מאוד למחות את השם המפורש, כדי להשכין שלום בית. הקדוש ברוך הוא רצה להמחיש לנו כמה שלום בית, זה הדבר הכי חשוב בעולם. כלל ראשון, שיעור ראשון בתורה, אבא ואמא, בחוץ. כשבונים מסגרת משפחתית, בונים, כן, בונים תיבה, קודם כל, מי נמצא שם? הבסיס האישי, הבעל והאישה. אחרי זה בעזרת השם הילדים. לזכור שהתיבה שלכם היא פרטית, היא קטנה מיוחדת לכם. והיו לבשר אחד, זה לא רק זה שתהיה פה אחרי זה משפחה, והיו לבשר אחד זה בעצם, אתה הרי אומר, אני לא יכול לעזוב את אבא ואמא שלי, זה אני, זה הגנים שלי, זה הדם שלי, זה הבשר שלי, זה אני זה. אומרת לך, התורה בכוח בורא עולם, והיו לבשר אחד, אתה ואשתך עכשיו גם בשר אחד. מה, אנחנו היינו עד אתמול אנשים זרים, אבל בזה שעכשיו קרטתם ברית, עמדתם מתחת לחופה, אתם עכשיו בשר אחד. כזה בשר אחד שיותר בשר אחד מההורים. יעזוב איש את אביו ואמו, תעזבו את ההורים. האם לעזוב לגמרי? איזה מין חינוך זה? לא. כמה שאפשר לשלב, ואפשר, תאמינו לי שאפשר, אז משלבים. אבל אפשר לשלב רק אם יודעים את סדרי העדיפויות. סדרי העדיפויות, או כמו שקוראים לזה היום, תיעדוף. התיעדוף הנכון הוא בן בת זוג מקום ראשון, הורים ושאר המשפחה מקום שני. למה? כך רצון הבורא. שכשבני זוג, אדם ואישה, מקימים משפחה, המשפחה צריכה להיות מבוססת על הזוגיות שלהם. על תא משפחתי קטן ואישי. בלי כל הרקע מסביב. עכשיו בואו נתחיל לתרגל את זה פרקטית. טעות ראשונה שאנשים עושים, וכל השרלטנים ומדריכי הזוגיות למתנים, או לא השרלטנים, יגידו לכם שזה צריך לי לעבוד על זה, אבל פה ברגע שמכניסים את מה שתורתנו הורתה לנו, זה בא אוטומטית. זה למשל מתחיל ויכוח. תמיד יש נטייה לערב הורים. תמיד אומרים מדריכי הזוגיות, אל תערבו הורים. ברגע שאדם מכניס לתיעדוף שלו, בכלל אין דבר כזה הורים במערכת, כי יש רק בן ובת זוג, אז גם לעולם לא נערב הורים. אבל מי שצריך להגיד לו את זה בפירוש, אז הנה אנחנו רואים את זה בפירוש, לא מערבים הורים. יש ויכוח. בת הזוג נורא מרגיזה אותי כרגע, אני מאיר לה. שנם ויכוחים, צריך נלמד בהמשך גם איך עושים ויכוחים נכון, איך מתווכחים נכון, איך משלימים ומגשרים נכון. אבל ישנה נטייה לערב. כן, וגם ההורים שלך לא מערבים הורים. למה? כי זה אישות מחוץ למערכת. כמו שלא תתקוף, כן, אבל גם הגננת שלך מהגן גם לא הייתה בסדר. מה זה נוגע? מי... ומה עם החברות שלה? גם לא מערבים, נכון? אז למה לערב הורים? כי אנחנו מרגישים איפשהו שיש פה שני צדדים אחרי הכל. אני וההורים שלי, היא וההורים שלה, ועכשיו צריכים לגשר בין המחנות. טעות. יש אתה ואי, אתם אותו מחנה, יש ויכוח, בצדר, צריך לפתור אותו. אבל ההורים שלה לא במחנה שלה, יותר מאשר במחנה שלך. הם חיצוניים למערכת. המערכת היא מערכת של זוגיות, אתה והיא,
ישנם הורים שלך מחוץ למערכת, הורים שלה גם מחוץ למערכת, יכולים להיות ביחד, יכולים להיות לחוד, זה כבר נושא שלך. אבל הם חיצוניים למערכת בדיוק כמו שהמורים שלך והמורים שלה חיצוניים למערכת. בדיוק כמו שהחברות שלה וחברים שלך חיצוניים למערכת. כך ההורים, למרות הנטייה הטבעית להגיד, כן, גם ההורים שלך לא בסדר. אז מה הם לא בסדר? הם קשורים אליך כמו שהם קשורים אליה, והם קשורים אליה כמו שהם קשורים אליך. למרות הנטייה הטבעית לא לראות את זה ככה. אומרת התורה, לא, יעזוב איש את אביו ואמו, תעזוב. אין גם תירוצים, אבל אבא שלי אמר, אבא שלי רצה, אז מה? בזוגיות נמצא אתה, לא אבא ולא אמא. גם לא אבא ואמא שלה, אל תאשים אותה. אם אתה חושב שמתנהגת לא בסדר כי היא למדה משהו מהוריה לא בסדר, אל תגיד, ההורים שלך לימדו אותך. לא. את לא בסדר, מה משנה מי לימד אותה? ואם היא למדה את זה בבית ספר ממורה, לא בסדר, ואם היא למדה את זה מחברה, היא מסתם, תפסה איזה הרגל לא נכון, תאיר על ההרגל, תאיר לגופם של דברים, לעולם לא מערבים הורים. זה הלקח הראשון שבעצם התורה נותנת לנו בכל הנושא של זוגיות, וזה כבר מופיע בפרשתנו, פרשת בראשית, הפרשה הראשונה בתורה, אם זה התורה פותחת, פרשה הראשונה בתורה, שמדברת על הקמת בית נאמן בישראל, הבית הראשון בעולם שהוקם אדם וחווה, והלקח הראשון שאומרת לנו התורה, יעזוב את אביו ואמו. אתה רוצה להקים זוגיות נכונה, דבר ראשון, תתנתק מההורים. דבר ראשון. נראה את זה עוד הרבה, בעזרת השם, בשבועות הבאים בנוח ובלך לך, את אותו לקח חוזר על עצמו, כי זה הטעות הראשונה בהפלת זוגיות נכונה, בהפלת קשר. מערבים הורים. אם אפשר לבקש מבני זוג, אז עדיף בכלל לא לספר כלום מה שקורה בתוך הקשר. זה בקשה קצת קשה לפעמים, כי אנשים מרגישים, מה, את ההורים אני מכיר כל כך הרבה שנים, אני חייבת להתייעץ איתם על למה הבן זוג לא בסדר. אם היה אפשר, מי שיכול לעמוד בזה, לא לספר בכלל להורים מה קורה בתוך הזוגיות. למה? על כן יעזוב איש את אביו ואמו ודבק באשתו. הזוגיות שלנו היא מקדש פרטי שלנו. בזוהר ובקבלה כך נאמר, שממש הזוגיות, הבית היהודי, הוא מכוון כנגד המקדש. וכמו שהכהנים לא יוצאים לספר מה קורה בתוך בית המקדש בחוץ להמונים, זה לא מכובד, ככה לא יוצאים לספר בחוץ. אבל זה אבא ואמא, צריך לכבד אותם, להציע להם כוס שתייה, להציע להם כיסא, זה כן. להכניס אותם לתוך הבית האישי שלנו, לא רק שזה לא כיבוד הורים, זה ערס, ערס שלום הבית. זה עבירה על חוקי התורה ממש של יעזוב איש את אביו ואמו. ההורים לא קשורים. וזה לקח כבר אצל מישהו, לא היה לו אפילו הורים, אדם וחווה. על זה אגב, ההלצה מספרת, הבדיחה מספרת, אנחנו נוהגים הרי לברך 7 ברכות מתחת לחופה, ואחרי זה במהלך 7 ימי המשתה שאחרי החתונה, מברכים 7 ברכות. ואחד מהשבע ברכות, אנחנו מברכים את החתן והכלה, שמח תשמח, רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. תשמח את הרעים האהובים, מי זה הרעים? החברים האהובים זה החתן והכלה, תשמח אותם. כמו ששימחת את יצירך, את היציר שלך, את היצור שלך, הראשון שיצרת בגן עדן מקדם. מי היה גר בגן עדן מקדם, אז מוקדם? אדם וחווה. את היצור הראשון שהיה, זה היה אדם וחווה. כמו שבורא עולם שימח אותם, כמו שסיפרתי קודם, במדרש, שהוא עשה להם את החופה ואת החתונה, כמו שהוא שימח אותם, כך אנחנו, כך אנחנו מתפללים ומבקשים, שמברכים את הזוג, שבורא עולם ישמח גם את הזוג שלפנינו. עכשיו, נשאלת השאלה, מה מיוחד דווקא בשמחה של אדם וחווה? לא היה לי קצת חסר בשמחה, לא היה חברים, לא היה ריקודים, לא היה תזמורת או מה שמקובל היום? עונים, תשובה שהיא חצי רצינית, שאצל אדם וחווה הייתה שמחה מיוחדת, כי לאדם הראשון לא הייתה חותנת. לא לאדם ולא לחווה לא הייתה חותנת, לא היו הורים, אז השמחה הייתה מושלמת. זה נאמר חצי בהלצה, אבל יש בזה גם רצינות. כשלא מערבים הורים, השמחה הרבה יותר שלמה. לא יפה להגיד. אבל הטעויות הראשונות שנעשות במסגרות של זוגיות, כמו שאמרנו, זה להכניס את ההורים, את המשפחה, את כל ה... כן, המשפחה שלך ככה נוהגים כבר שנים, ידוע שאתם מעדה כזאת וכזאת של קמצנים וכעסנים וכל האשמות שבעולם. לא קשור כלום. מתה העדה, מתו ההורים, מתים המשפחה, כל מה שמחוץ למערכת כרגע במצב של מוות קליני. אנחנו כרגע נכנסים לתוך המערכת רק של בני הזוג, ופותרים את המערכת בינינו. לי יש הערות על התפקוד של בן זוג, אני אעיר לו. לי יש הערות וביקורת על התפקוד של בת הזוג, אני אעיר לה, בכבוד, בכן, נלמד זה בהמשך. אבל לא תוך כדי האשמה, כי העדה שלך, כי המשפחה שלך, כי ההורים שלך. לא, זה לא קשור. כמו שאדם וחווה היו בשמחה מושלמת יותר, כי לא היה האשמות הדדיות על רקע, אנחנו מתפללים, שמח תשמח רעים האהובים, בלי להאשים את ההורים. מספרים על אחד שאשתו אומרת לו, תשמע, אתה יודע שההורים שלי, אני רוצה לספר לך בשורה טובה בעצם. והבשורה הטובה היא שאנחנו בקרוב, בעזרת השם, אנחנו, אני מאוד מקווה שהמשפחה תתרחב.
הוא כבר שמח, הולך להיוולד לו בן, בת, איזה יופי, מזל טוב, שמחה גדולה. אז אישה אומרת לו, כן, אני גם ידעתי שאתה תשמח, אני אמרתי לי אמא שהיא תשמח שהיא תבוא לגור אצלנו בבית. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת בפרופורציה, איך, מה זה נקרא הרחבה של המשפחה ומה לא. הרחבה של המשפחה זה בצורה טבעית תוספת ילדים, לא תוספת הורים לתוך המשפחה. זה היה הלקח הראשון של פרשת בראשית, בעזרת השם, בשיעור הבא, נדבר על הלקח הבא מפרשת נוח, ואיך התורה מלמדת אותנו לעשות זוגיות נכונה על פי תורה.